הבאות לעוד סרטון שלי, אז היום יצרתי עבורכן מדריך ללוק הזה שעליי כולל 10 טיפים לדייט מוצלח. אז אם בא לכם לדעת את כל הטיפים שלי וכמובן איך ליצור את המראה הזה שעליי, פשוט תמשיכו לצפות. הטיפ הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה שאתם תתאפרו בצורה הטבעית שבעצם משקפת אתכן. בסופו של דבר אתן באות להציג את עצמכן. אז קודם כל אנחנו נתחיל עם פריימר. שיהיה קליל על הפנים, לא צריך פריימר שהוא כבד ונותן לנו מראה של מסכה. ואני ממשיכה עם מייקאפ של פלורמר, זה מסדרת הסרום שלהם. אל תשימו המון, אנחנו עדיין רוצות לשמר מראה שהוא קליל ועדיין בסגנון הטבעי. אני משתמשת בקונסילר של מק, לוקחת פעם אחד ממנו עם השפיץ של הספוגית. מניחה קצת מתחת לעיניים ועל החבר עם החבר. זה ייתן לנו מראה רענן, מואר, בלי לעשות עכשיו הערות וממש להמיס על האור, אין צורך. משהו שהוא יהיה קליל וייתן לנו עבודה בפעם אחת. אנחנו נעבור לאזור של העיניים, אבל רק נפדר טיפ טיפה מתחת לעיניים וגם לא יותר מדי. עכשיו אני עוברת לפלטה שפשוט יש בה הכל. יש לי כאן ברונזר, סומק, שימר, יש לי כאן צללית שאפשר ליצור איתה גם הצללות יבשות לשקע של הלחי, יש לי פה צלליות שאפשר ליצור איתם הרבה מאוד לוקים. אני חושבת שהפלטה הזאת מאוד מאוד מוצלחת מבחינת go to, גם לערב אפשר להשתמש בה, אם ככה עובדים איתה נכון. אז אני מתחילה עם הגוון של הברונזר. ואני מניחה אותו בשקע של העין, זה נותן לי מראה טבעי וקליל. יש גם פיגמנט נהדר, גם מתשטש מאוד מאוד בקלות. הפלטה הזו דרך אגב גם של גולדן רוז. כמו שסיפרתי לכם, אני בוחנת אותם כי אני בקרוב מאוד הולכת לעשות משהו מאוד מיוחד שאתם תשמעו עליו. ולכן אני בוחנת ככה כמה חברות איפור, ואני מאוד אוהבת את המוצרים של גולדן רוז. אז יש סיכוי סביר מאוד שהם יהיו חלק מה... בוא נגיד מהארסנל של המוצרים שאיתם אני אעבוד לשימוש אישי. אני לוקחת מברשת פשוטה להנחת צלליות, זה לא ממש משנה איזה, פשוט שיהיה לכם נוח להניח איתה צללית. ואני לוקחת את הצללית הזו, התחתונה, תמורת כמה שהיא טבעית, היא סטנית כזאת, היא לא מבריקה מדי והיא לא מת, עדיין נותנת לנו מראה שהוא חי, אבל לא יותר מדי. אז אני לוקחת מהצללית הזו, ומניחה אותה על גלגל העין, בשתי שליש הפנימיים. עכשיו אני לוקחת את הצללית השימרית הזאת, או השימרית הזו, זאת סטנית יותר, זאת יותר שימרית. אני יכולה אפילו להרבב ביניהם ככה בשביל לקבל מראה שהוא יותר מואר ופקוח בזוויות הפנימיות. ואני חוזרת לפלטה, אני משתמשת בגוון הזה. גם סטני עדין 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 ומניחה אותו בזווית החיצונית. קצת נותנת עומק. שימו לב שהגוונים שאני משתמשת איתם הם גוונים עדינים, לא יותר מדי. גם לא חובה באמת לעשות את כל השלבים, אבל זה מאוד מאוד עדין וטבעי. נמשיך עם ההצללות בפנים, לא יותר מדי, כמו שאמרנו, זה לוק שהוא צריך להיות טבעי. אני לוקחת את הגוון האמצעי פה, ממש זה שבאמצע של הפלטה. ממש בנגיעה, קצת מעיפה שאריות, ויוצרת הצללות. פשוט מדייקת או יותר מדגישה בצורה עדינה את האזור של שקע הלחי. קצת כאן עם שאריות במסגרת של הלסת. עכשיו אני עוברת למברשת קצת יותר פתוחה ומשתמשת בברונזר. ככה כמה נגיעות ועולה מעל ההצללה. שימו לב שכל המראה הזה הוא מאוד טבעי, הוא לא מודגש מאוד, וזה בדיוק מה שאנחנו רוצות להציג. מראה טבעי, שזה בעצם מה שאנחנו במסגרת כמובן של הפנים.
שאריות גם בצידי האף, לא בצורה מדויקת, פשוט שיהיה יותר, שלוק יהיה אחיד מבחינת כל ההצללות. נעבור לסומק, אני לוקחת קצת סומק מהפלטה, לא יותר מדי, על התפוחים, מטשטש טיפה, קצת על האף אני תמיד אוהבת. נעבור לגבות, פה אני משתמשת בעיפרון גבות של ניקס, שיש בו גם מסרק, צד אחד עם מסרק וצד אחד עם העיפרון עצמו, וממלא את האזור שיש לי קצת חורים. אני קצת מעגלת את הריסים, זה לא משנה איזה מעגל יש לכם, לי יש מעגל שהוא קטן, בשביל שאני אוכל להגיע איתו ממש לקצה של הריסים, זה פשוט מעגל שהוא קצת יותר מקצועי, אבל זה לא משנה, כל מעגל שעושה לכם את העבודה, זה יהיה טוב. היום אני משתמשת במסקרה פשוטה, כלילה, שעושה את העבודה, פשוט צובעת את הריסים, נותן קצת הפרדה, מראה קצת יותר שחור לריסים, וזה מספיק. אני משתמשת במסקרה הזו של מק, ואני מורחת אותה בריסים העליונים. ועכשיו מה שנשאר לנו זה אודם, חברות, ופה הטיפ הבא שלי אליכן. האודם שאנחנו נבחר צריך לשקף את מה שאנחנו רוצות. מה הכוונה? אם אנחנו נשים אודם אדום, משהו שעלול לשדר מראה שהוא קצת אולי חושני. אני לא יודעת אם כל אחת רוצה לשדר משהו שהוא חושני בדייט ראשון, או לחילופין זה יכול לשדר מראה שיותר אסרטיבי. אודמים בורדו יכולים גם לשדר מראה של קשיחות. לכן ההמלצה שלי זה להשתמש בשפתונים שהם בגוונים טבעיים כמה שאפשר. אבל יותר מזה, שנבחר בגוון שהוא יהיה יפה וטבעי, גם חשוב מאוד שהאודם יהיה או עמיד או עמיד למחצה. לא ממליצה להשתמש בשפתונים שהם מבריקים או מאוד מאוד לחוטיים. זה יכול למנוע מכן לאכול באותו יום בדייט או להתנשק. אני מאוד אוהבת את השפתונים החדשים של גולדן רוז, הם הוציאו ככה כמה פורמולות, אבל הפורמולה החדשה והחביבה ביותר עליי זה הפורמולה של השפתון עם המכסה הרוז גולד. זה מין אודם עמיד למחצה, הוא לא מייבש את השפתיים, הוא לא עמיד מאוד, אבל הוא גם לא התחיל למרח לכן. לכן אני מאוד אוהבת להשתמש בשפתון הזה של גולדן רוז. אני אמרח אותו לשפתיים ותוכלו לראות שיש לו מין גוון טבעי, טיפה ורדרד. ומערבת אותו עם גוון 113, ככה עם האצבע. אודם עמיד ימנע מאיתנו להגיע למצב שיהיה לנו אודם על השיניים. זה ממש ממש חשוב, כי מי מאיתנו אוהבת את המקרה הזה שהאודם זולג לה לשיניים? לא ממליצה. נושא האוכל, דבר שהוא חשוב לא פחות. אודם עמיד יעזור לכן לבחור לאכול בצורה שהיא הגיונית. מה הכוונה? בנות ששמות גלוס, הם יגידו לא, אני לא אוכלת, או יאכלו בצורה כזאת, זה לא יפה. בנות תאכלו, נורמלי. ולטיפ השלישי שלי אליכן, לדייט מוצלח, זה שתאכלו משהו לפני הדייט ותאכלו בדייט עצמו. אין דבר שגברים יותר אוהבים מזה שהאישה שלהן לא מתביישת ושהיא אוכלת בדייט. הביישנות הזאת זה דבר שגורם לצד השני להרגיש לא בנוח. תבואו במחשבה של כן, אני באה לאכול איזה משהו, לא עכשיו אני אומרת תדפקי צ'יזבורגר כפול עם כבד אבז, ואם הבן זוג שלך בדייט לא סיים אז תאכלי גם את שלו. לא, זה לא הכיוון, אלא תאכלי בצורה שהיא עדינה, את יכולות להזמין לשתות, להזמין איזה קינוח, משהו נחמד, רק אל תזמיני סלט. זה נורא. כולנו חושבות שאם אנחנו נזמין סלט, אנחנו נראה כאלה אני בדיאטה ואני שומרת על הגוף שלי, אני בואו,
סלט. זה דבר שיהרוס לך את האיפור, יהרוס לך את האודם, וישאיר לך גם על השיניים כל מיני פטרוזיליות למיניהם. לא, עזבו, שחררו מהסלט. תקחו לכם משהו שהוא עדין, שתוכלו לאכול את זה בצורה שהיא נעימה, שיהיה לך בנוח, שיהיה לא בנוח, וזה מה שהכי חשוב. ציינתי גם שתוכלי איזה משהו לפני הדייט, כי הרבה פעמים מההתרגשות והמחשבות וכל הדברים האלה, אנחנו שוכחות לאכול, אז כן מציעה לאכול משהו לפני הדייט, גם בשביל שתבואי שבעה לדייט, שלא תצטרכי גם להזמין המון המון דברים בשביל להשביע את עצמך, שלא תגיעי לקונפליקט הזה עם עצמך, גם בישנות, גם רעב, זה לא עובד ביחד. הטיפ החמישי לדייט מוצלח, הפעם לא באזור אוכל ולא באזור של איפור, זאת אומרת לא בנושאים האלו, פשוט תשאלי שאלות שהתשובה עליהן ככל הנראה לא תהיה כן או לא, אלא תפתח איזושהי שיחה מעניינת. אני גם לא מתכוונת שתעשי איזה מחקר או חקירה משטרתית על הבחור שנמצא איתך כאן בדייט, פשוט תשאלי אותו שאלות שמעניינות אותך, דברים שאת רוצה שהוא ישאל אותך, זה הדרך הכי הכי נכונה בשביל לדעת מה לשאול אותו. הטיפ השישי לדייט מוצלח, זה פשוט שתדעי את הערך שלך. אנחנו לא תמיד זוכרות מה אנחנו שוות, מה אנחנו רוצות, מה אנחנו יודעות, כל הדברים האלו. אז אני ממליצה לך שפשוט תחשבי על הדברים האלה, תביני מה את רוצה, איזה בן זוג את מאחלת שיהיה לך, ועם התובנות האלה תגיעי איתם לדייט. כלומר, את מגיעה לדייט ואת רואה שהבחור הוא מכבד אותך והוא ג'נטלמן ואכפת לו ממך, זה דבר שהוא חיובי והוא מתכתב עם המחשבות שלך על עצמך. אני מאמינה שזה גם הערכים שאת מאמינה בהם, כי מי מאיתנו לא מחפשת כזה גבר, אני מצאת, היא מסודרת. אבל אם את רואה שהוא חסר התחשבות, לא מעניין אותו מה את רוצה, הוא מאוד מאוד קמצן, הוא מפוזר, הוא כל מיני דברים כאלה שכנראה שאת לא רוצה, אז את כבר תוכלי לראות את זה במהלך הדייט ולהבין שהדייט הזה אולי ילך למקום שאת לא כל כך רוצה, אבל תמיד לסיים את הדייט בכיף, כן? הטיפ השביעי לדייט מוצלח זה פשוט שתהיי את. פשוט ככה, ועם כל היתרונות וכל החסרונות שלנו, זה אנחנו. אם זה שלכם, זה שלכם, פשוט תתנהגי בצורה הטבעית שלך. זה מה שבסופו של דבר יקנה את הבחור. זה מה שיגרום לו להבין מי אתן באמת. טיפ מספר 8 לדייט מוצלח. תמיד תזכרו שאתם אנשים שונים, באתם מרקעים שונים, כל אחד יש לו סגנון חיים אחר, השקפת עולם לפעמים גם אחרת, לא תמיד אנחנו מגיעים באותו קו. ההמלצה שלי זה שתבינו את זה ושתדעו שמערכת יחסים זה דבר שנבנה מדייט לדייט, מיום ליום, זה דבר שהוא נבנה ותמיד בהמשך אפשר לעשות התאמות, במידה ושני בני הזוג מעוניינים בזה. טיפ מספר 9 לדייט מוצלח, וזאת שאלת השאלות, מי משלם בדייט ראשון? והתשובה היא הגבר. ולמה? ברגע שהגבר הוא זה שמציע לשלם בדייט ראשון, זה אומר שהגבר לוקח את המושכות ואומר אני מאוד נהניתי איתך בדייט והייתי מאוד רוצה דייט נוסף. אנחנו אנשים קצת יותר בישניות ואנחנו רוצות באיזשהו מקום את האישור הזה של הגבר. אז כן, הוא גם צריך לבוא ולהראות שהוא לא קמצן, כי אנחנו לא אוהבות אנשים קמצנים. הגבר צריך לשלם, גם אם הוא סטודנט, חייל, תיכוניסט, לא משנה מה. זה דבר שהוא צריך לקחת אותו בחשבון, אז שישים לו איזה 50 או 100 שקל בארנק, לא יקרה לכלום, ואני בטוחה בזה. וגם בדייט השני, בדייט השלישי כבר אפשר להתחיל לעשות את ההתאמות, אפשר לעשות חצי-חצי, את יכולה לשלם גם מדי פעם, זה דבר שהוא בהחלט בסדר, כשאתם בזוגיות, זה פשוט לא רלוונטי כבר. אבל אם הרגשת שהדייט הזה לא הולך לכיוון טוב, את לא רוצה דייט נוסף, זה משהו שלא התחברת כל כך, don't be a bitch, אוקיי? תגידי שאת רוצה לשלם על החלק שלך, אפילו תתקשי על זה אם צריך, כי זה לדעתי הכי הכי פייר והכי הגון פשוט, זה פשוט הגון לשלם על החלק שלך במידה ואת לא מעוניינת בדייט נוסף. כמובן שיש את הבנות שמעדיפות אפילו לשלם בדייט ראשון, או מתעקשות לשלם חצי בחצי למרות שהן כן מעוניינות בדייט נוסף, אבל אני ככה מדברת באופן כללי ואיך שאני רואה את הסיטואציה. וטיפ מספר 10 לדייט מוצלח, וזה טיפ לאחרי הדייט. פשוט
תשחררי, אל תהיי ניג'סית, או אל תסתכלי על הטלפון ותחכי להודעה ושרשון אחיה איזה מהמם היה ובלה בלה בלה. לא, שחררי, את גם לא צריכה להיות 100% מהזמן זמינה, הוא צריך להבין שיש לך חיים, והערכה שלו כלפייך היא תיבנה בסבלנות שלו. כל עוד הוא בונה את הסבלנות שלו אלייך, כך הוא יעריך אותך יותר, אבל גם אל תגזימי, אל תעני לו אחרי 5 ימים, לא, את יכולה לענות לו פעם ביום, וזה בסדר, פשוט אל תחכי עכשיו על הטלפון בכל שנייה שתחכי שהוא ישלח לך הודעה, או שתשלחי לו 1,000,000 הודעות ותחכי שהוא יגיב לך. גם לבן אדם הזה יש חיים, והכל בסדר, שחררו, תהיו בצ'יל, הכל טוב, אם זה שלכם, זה שלכם. אם הוא ירצה להיפגש לעוד דייט, אז את תדעי מזה, אין לך מה לדאוג, וכן, את יכולה גם ליזום, אבל גם לא להיות ניג'סית. פשוט שחררו, והכל באמת באמת בסדר. אז אלו היו 10 הטיפים שלי לדייט מוצלח, וכמובן הוא מדריך ללוק הזה שעליי, ראיתם כמה שזה פשוט, ואיך שבאמת כל אחת יכולה לעשות את זה. אתן כמובן מוזמנות להצטרף אליי לכל הרשתות שמופיעות כאן על המסך, וכמובן להירשם לערוץ היוטיוב שלי בשביל לקבל עוד תכנים על ידי לחיצה על הכפתור האדום סאבסקרייב ועל הפעמון שנמצא לידו. אתן מוזמנות גם להראות לי שאהבתם את הסרטון על ידי לחיצה על הלייק ולהגיב לי למטה מתחת לסרטון איזה מהטיפים שלי הכי הכי אהבתם. אני אוהבת אתכן המון, תודה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!